ירדן? שקט, הנה אמא פה, מה אתה רוצה להגיד לה? מגבת? איפה יש מגבת? יאיר! בוא תראה את הדולפין, תראה! תראה איך יוסף... ניקיטה היא דולפינה ב9, היא בסוף אמצע גיל ההתבגרות שלה. יש איזה גיל התבגרות? דולפינים חיים 40-45 שנה. שקט? 40-45 שנה. טוב? יש לך עוד מספיק. כן, יש עוד. לאן את הולכת? זה הפופיק, זה הפופיק. אז תשבי פה, תתייבשו לך הרגליים. תשבי ככה. אברהם חי! אברהם חי! שמה יצא?